אחד. אני, יש פה כמה דברים שאני לא זוכרת אם הם שלי או שלך, אני אשמח אם שנייה תסתכל. תקחי אותם בלי להסתכל. אתה לא מרגיש כלום? לא. אני לא מאמינה לך. אפשר בבקשה שנייה לדבר רגיל? מה יש לדבר? את רוצה להסביר לי? לא מעניין אותי. את רוצה שאני אסלח לך? סלחתי לך, עשי לשלום דרך אצלך. רן, שנייה. אתה לא חושב שזה הטעות להתחתן במצב שהגענו אליו? הטעות היחידה שהייתה בקשר שלנו זה שרציתי יותר יותר מדי. את צריכה מישהו שיקר אלייך, שיתעלל בך. כן, את בסוף תגמרי כמו אמא שלך, עם איזשהו חרא שידרוך עלייך כל החיים. זה לא נכון. אתה בן אדם שהכי אהבתי בעולם היה. אני לא מבין מה ציפית. שאני אחכה לך עד שתסגרי על עצמך, אם את רוצה להיות איתי או לא רוצה להיות איתי. למה? כי אני רן? כי אני מבין, כי אני מוכן לקבל הכל. מאוד פגעת בי, איה. את מאוד פגעת בי. תחי עם זה.